זו שנה רביעית לפרויקט לוח שנה של 12 אמני נקודת מבט, כשכל שנה אמנים בוחרים נושא אחר ומטפלים בו. השנה נבחר הנושא צבע, כל אמן בחר בחודש ובצבע שלדעתו מאפיין את החודש ויצר לפי אותו צבע. התערוכה של 12 אמנים עם 12 עבודות תוצג בגלריה ארט מבט בכפר סבא, והאמנים צילמו את העבודות שתופענה בתערוכה ויצרו מהם לוח שנה מהודר שימחר, כמו גם העבודות ימחרו, והכנסות כולן קודש לעמותות המזון שבכפר סבא. הקבוצה מזוהה גם עם הכותרת אמנים למען הקהילה בגלל הפרויקט היפה הזה. קיבלתי על עצמי לטפל בתשרי חשוון מאוקטובר נובמבר, שלפי הלוח העברי זה תשרי חשוון. יש לנו שם את חג הסוכות וראש השנה ויום כיפור. בדרך כלל אני נוהגת לצרף פסוק מהמקורות שלנו, מהתנ"ך. פסוק שהייתי מצרפת לציור זה קדושים תהיו כי קדוש אני. כל אחד מאיתנו קיבל משימה. צבע כחול, צבע אדום, צבע ירוק. אני קיבלתי צבע כחול. זה הכל כחול, אבל בתוך הכחול הזה, אתם רואים, יש גם כבר ציפורים, יש חיים. ולמטה, למטה, למטה, ואיפה שזה יותר כבד, יש החלק של האנושות שהיא עדיין לא התרוממה. ואז היא מופיעה ויש לה מקום למטה, ורואים את הדמויות שמנסים להתעלות ולהיות חלק של התמונה. אני רוצה לאחל לכולנו שנה רבת יופי בצבע.